שלום סטודנטים יקרים, אני המתורגלן שלכם, מר יהוד פנחס. אני נורא רוצה להתחיל לדבר, אבל ממה שאני שומע יש שאלות למישהו, זאת אומרת לא התחלנו עדיין, אבל זה כתובת הדואר, כמו שאתם רואים, פוסט שטרודל, לא, הפוך, שטרודל פוסט BGUIL. אם יש שאלות אז תשאלו, אני הולך להרצות לכם על, לפתור איתכם את תרגיל שלום. יש שאלות? אם מישהו רוצה לשאול משהו, הכל ברור. זאת אומרת, יש להגיש תרגילים עד עכשיו, מחר, כל כמה שעות אתם תגישו לי תרגיל, אני אבדוק, שעה מאוחרת, כך, אוקיי, אני אתחיל לכתוב על הלוח.